Ça l'aime pas? Voilà, bon, regarde, hein. Putain. Shit, c'est grave. Shit. ומה זה, האורך? האורך 12 סנטים. וחיכינו לתוצאות. אמיר. אנחנו במשך שנה מחכים לתוצאות. ולפני שבועיים קיבלנו את התוצאות ואנחנו מאוד שמחים להיות בספר השיאים של גינס. וזה תות הכי גדול בעולם. אנחנו כבר 40 שנה חקלאים, לא נתקלנו בדבר.